צופים בתוכנית אנשים שחייבים להכיר. איתי באולפן מי גרף, ערב טוב מי. ערב טוב. מיד נחזור אליה, אך לפני כן כמידי תוכנית אנו נפתח עם השיר של המשורר המוכשר צבי רון, החמשיר הפעם עוסק בצבע אדום בשדות הנגב של כלניות ולא של אזעקה. סוף סוף צבע אדום, אלא מה? בכל עמק, מישור ורמה. בשדות נגב אדום, כמו מרבד, כמו חלום, של פרחים ולא של מלחמה. מיי, שוב אנחנו ביחד. את בלוגרית מצליחה. מה זה בעצם אומר להיות בלוגרית? מה זה אומר להיות בלוגרית? זה אומר שיש לי בלוג, שזה בעצם במקרה שלי מין אתר שפתחתי לעצמי עם דומיין משלי. במקרים אחרים זה משהו בפלטפורמה קיימת, כמו ישראבלוג, כמו כל מיני אחרות. ושם אני כותבת על דברים, במקרה שלי אופנה, אופנת פלאסטייז בעיקר. מה זה כמו יומן שמנהלים, שכותבים שם סוג של... זה יכול להיות סוג של יומן, את יכולה לקחת את זה לכל מיני מקומות, יש גם בלוגים שהם ממש מקצועיים. אני חושבת ששלי נמצא אפשר על התפר בין המקצועי לאישי. ויש המון המון עוקבים לבלוג הזה, נכון? כן. אלפים? יש לי מה כרגע משהו כמו 10,300, משהו כזה עוקבים. וואו, למעלה מ-10,000 עוקבים, זה ממש המון אנשים שבאמת בולים כל מילה שאת כותבת. כן. מה את מספרת שם? על מה בעצם הבלוג הזה מדבר? הבלוג הזה מדבר באמת על כל הנושא של אופנה למידות גדולות, ובכלל הנושא של מידות גדולות, של העצמה, של איך זה להיות אישה במידה גדולה בעולם הזה, הקשיים, הדברים הטובים והפחות טובים. זה התחיל באמת מבלוג אופנה, נטו אופנה, וככל שכתבתי אותו יותר, הבנתי שיש צורך גם במעבר, באנשים, נשים שמרגישות שהן לא מספיק טובות, שהן לא מספיק יפות, שלא מספיק, לא יודעת, מגיע להן בגלל שהן מלאות או שמנות. אז עם הזמן הבלוג קיבל גם את הכיוון הזה קצת יותר של העצמה ושל קבלה עצמית ואהבה עצמית. איך משיגים כל כך הרבה עוקבים לבלוג? מה הסוד? מה הפטנט? התמדה, אני חושבת, לעשות את זה באופן קבוע. ולעניין בטח. כן, קודם כל לעניין, לכתוב את דברים מעניינים. התמדה, כי יש המון שמתחילים, את יודעת, פותחים בלוג ואחרי שני פוסטים מתייאשים, אז לא, להמשיך לכתוב באופן קבוע, כל יום, לא יודעת אם כל יום, אבל כמה פעמים בשבוע. לא להתייאש גם כשקשה, וכן, לכתוב על דברים שמעניינים אנשים ושגורמים לאנשים להתרגש או לחשוב או משהו שנוגע בהם באיזושהי צורה. זו ממש עבודה, נכון? לשבת ולכתוב ולחפש את הנושאים. זה הרבה יותר זמן לוקח מה שחשבתי כשהתחלתי. כשהתחלתי אמרתי, טוב, נעלה תמונות וזה, כמה זמן זה ייקח, זה ממש עבודה, זה לשבת הרבה שעות ולכתוב ולחשוב. מה המאמר הכי שאת אוהבת או זוכרת מהבלוג? מה הדבר שהכי משך את הקהל או הכי ריתק? יש לא מעט, אבל אני חושבת באמת שהפוסט שהכי הצליח שלי גם הגיע להרבה מקומות, זה פוסט על היחס של הורים לילדים שמנים. אני בתור מישהי שגדלה בבית שהיה לה, עם אמא שהיה לה מאוד לוקל עם העניין הזה של השמנה, מאוד רגישה לנושא הזה, ואני מאוד רגישה להורים שאני רואה, את יודעת, בטלוויזיה, בכל מיני מקומות ש... שגורמים לילדים שלהם להרגיש שהם לא שווים כלום בגלל שהם מלאים או שמנים. אז כתבתי על זה איזשהו פוסט שקראתי לו הורים, קח לו, תהרסו לילדים שלכם את הנפש או משהו כזה. לא זוכרת בדיוק את הניסוח, אבל משהו דומה. מה אסור להגיד לילד שמן למשל? יש דבר כזה שמשהו אסור, שאסור? אני חושבת שבאופן כללי אסור או רצוי להתעסק לידו כמה שפחות עם אוכל. כמה שפחות לדבר על המראה החיצוני ועל אוכל ועל כמה אתה לא בסדר ואל תיקח עוד את זה ולמה אתה צריך את זה וכל הדברים האלה, פשוט לנסות לנטרל כמה שאפשר, כמה שאפשר, כי לא תמיד זה קל, אבל... מה עושים עם ילד שרוצה רק מתוק ורק משמין ורק, והוא כבר בעצמו מתוק ושמן? חשוב, את יודעת, שיהיה, קודם כל מה שיש בבית, שיהיה בריא ונכון וטוב, אבל שלא יהיה מצב שאת לילד אחד נותנת שוקולדים ולילד השני אומרת לא, אסור לך, אל תיקח, זה מצב של אפליה נוראית. מה שיש בבית שיהיה מותר לכולם, ומה שיש בבית רצוי שיהיה בריא וטוב ונכון לכולם, אבל לא, לא להפריד בין אחד מהילדים ולתת לו מין תחושה שהוא לא מספיק ולא זה. איך מוצאים את הבלוג שלך? עכשיו ריתקת אותי ובא לי לקרוא מה את כותבת. איך אני מוצאת את זה? הבלוג שלי נקרא mayworit, ושם הוא נמצא mayworit.com. אפשר למצוא אותי גם בפייסבוק תחת אותו שם, mayworit או mygraph, לא קשה למצוא אותי. אם תחסו mygraph גם תמצאו בגוגל, אני מאוד נגישה. איך את משתמשת בבלוג ככלי להעצמת נשים? מה בעצם מעצים שם את הנשים? אוקיי, זה משהו ש... יש שלוש נקודות עיקריות שאני יכולה לחשוב עליו. הנקודה הראשונה זה עצם הנראות. אני חושבת שנורא חשוב שתהיה נראות של כמה שיותר נשים בכל מיני מידות. יש גם מחקרים שמראים את זה שככל שאת יותר נחשפת לאנשים במגוון גדלים, אז את יותר, זה נראה לך יותר טבעי ונורמלי.
מאשר אם את נחשפת רק לא יודעת מה, דוגמניות במידה 36. אז עצם זה שאני שמה שם את עצמי בפרונט, ואני כותבת על נשים גדולות בעולם, מפורסמות ובלוגריות אחרות וכולי, זה יוצר איזושהי נראות של נשים גדולות, שהנה הן פה והן נמצאות ולא צריך להתבייש. במובן השני, העצמה שאני מאפשרת לנשים לקרוא שאני לא לבד. אני יודעת שאני כנערה הרגשתי כאילו אני היחידה בעולם שמרגישה ככה. אני היחידה שמרגישה נורא שמנה, ואני היחידה שמרגישה שלא מספיק טובה וכו' וכו'. אני חושבת שכשנשים היום קוראות את זה ורואות שהן לא היחידות, ושיש להן אנשים שהן יכולות להזדהות איתן, אז זה עושה להן משהו, והן מראות הנה מישהי שגם מרגישה ככה והיא מצליחה והיא נאהבת ומאושרת והכל בסדר אצלה. וברמה השלישית, הרמה באמת הכי טכנית ובסיסית אבל שחסרה, זה פשוט לפתוח נשים לאופציות חדשות שקיימות, כי הרבה נשים לא יודעות מה יש. אומרות, אוקיי, מה אני לובשת בתור אישה שמנה, יש לי התמתאים לי ועונות. לא, יש היום הרבה יותר אופציות, יש מעצבות ויש בוטיקים ויש רשתות חדשות ודברים חדשים, אז ברמה הכי בסיסית הזאת של ידי אנשים שיש להם עוד אופציות, והן לא צריכות כבר ללבוש לא יודעת מה אוהלים שפעם היו לובשים. אבל זה באמת יותר קשה לנשים במידות גדולות למצוא בגדים, או שזה... זה הולך ונהיה יותר טוב עם הזמן, אבל זה עדיין קשה, זה עדיין לא קל. אני חושבת שכרגע הבעיה העיקרית שחסרה בשוק זה בגדים שהם זולים ואופנתיים כאחד, כי יש לך בגדים שהם מאוד יפים וטרנדים ואופנתיים של מעצבות, ויש לך... יש לך גם בגדים מאוד פשוטים, אבל לא כל כך מעניינים ולא אופנתיים, אבל חסר קצת המשאפ הזה בין... שיהיה לשמונות משהו כמו H&M או Forever 21 או הדברים האלה... אבל לתת שבחול זה קיים, יש Forever 21 Plus. אני יודע. יש H&M גם למידות הגדולות. בארץ יש לזה נציגות, רואים את זה בחנויות או לא ממש? אין לזה, וזה אחד הדברים שמאוד מעצבנים אותי, ואני גם יוצאת נגדם הרבה בבלוג שלי, זה אחד הדברים שמחרפנים אותי ממש, סליחה על זה. אבל הבחירה פה לא להביא מראש את הדברים האלה, ופשוט להגיד, זה לא קל שמעניין אותנו, אנחנו לא רוצים להתעסק איתו, עם, לדעתי בחירה א', כלכלית ועסקית, בחירה נוראית, כי יש פה קהל לזה. ובית פשוט סוג של להגיד, כאילו, לא אכפת לנו מכם, אנחנו לא רוצות. ושוב, אני לא מבקשת שהם יעשו במיוחד, זה דברים שקיימים. כל מה שאתם צריכים לעשות זה רק להביא את זה לפה. ויחשפו אותם לכאן, ללקוחות הפוטנציאליות. אני חושבת שלאט לאט החברות כן מתחילות להבין שיש צורך, ואפשר לראות פה ושם דברים שמשתנים. יש כרגע שמועה שאני מקווה שתתברר כנכונה שפוראבר 21 יתחילו להביא את הליין שלהם. נקווה שכן. ככל שיהיה יותר ביקוש ויותר מעצבות ויותר רשתות ישראליות שעשו את זה, אני מאמינה שגם הבינלאומיות... אז הפתרון היום הוא בעצם יותר מהאינטרנט או מהמעצבות, שזה בטח במחירים יותר גבוהים? המחירים יותר גבוהים, כן. או אולי משווקים? או ירידים, או מכירות ביתיות, או החלפות. יש הכל. יש הכל. צריך להיחשף ולדעת. זהו, צריך להיחשף. זה אחד הדברים שאני באמת עושה בבלוג שלי. אני גם חושבת שאולי בתור אישה מלאה או שמנה, צריכה קצת יותר להיות בתוך זה. את לא נגיד רק תלכי לקנון ותמצאי דברים, את צריכה יותר להיות מעודכנת בדברים שהולכים, במכירות שהולכות, בירידים שהולכים. אבל אם את רוצה להתעסק עם זה, אז את יכולה כאילו למצוא דברים יפים ומכירות. תכף אנחנו נראה תמונות של כל מיני בגדים באמת יפים. למשל, הבגד המקסים הזה. זה מהארץ? נתחיל בזה? אוקיי, מאיפה הוא? חנות שנקראת נוקס בתל אביב, שיש לה בגדים מאוד סקסיים ונשים, כמו שאת רואה. ממש סמלה מהממת. וכמה היא עולה, אפשר לשאול, כדי לדעת בערך, או שאת לא זוכרת? אבל המחירים הם גבוהים, הם מוצאים, הם מוכרים. החנות הזאת ספציפית נוטה למחירים, אני חושבת, טיפה יותר גבוהים. זה גם מישהי שעושה באמת בעבודת יד הרבה דברים, אז... תכף נראה עוד תמונה, ואת תגידי לנו מה רואים כאן. אוי, איזה תמונה חמודה. מה רואים פה? כן, כאן החולצה זה חולצה באמת מחול, מפריימרק, שעולה ממש כלום, והחצית זה חצית של טליה, שהיא מעצבת. אז שוב, גם מעצבות, את יודעת, אפשר לקנות לא חייבים בתחילת עונה במחירים מלאים. אני הרבה פעמים קונה, יש לי הרבה בגדי מעצבים, אבל מעט מאוד מהם נקנו במחיר מלא. מחכים לסוף עונה, יש הנחות, יש אוטלטים, יש זה. אפשר למצוא גם במחירים יותר סבירים, לא חייבים לקנות איך שמתחילה עונה, אם את לא יכולה לרשות לעצמך. אוקיי, אז אפשר למצוא, צריך פשוט לדעת לאן ללכת. בדיוק, צריך לדעת לאן וצריך קצת סבלנות. ואז נחשפים לזה. איזה טיפים תוכלי לתת לצופים שרוצים לנהל בלוג? איזה טיפים? מה, אני למשל, יש לי מה להגיד לאומה, איך אני עושה את זה? איך בכלל, איך מתחילים? לקרוא על זה קצת נראה לי קודם, כי אני באמת התחלתי בלי שום ידע מוקדם, ועשיתי הרבה טעויות. אבל הנה, הצליח לך למעלה מ-10,000 עוקבים, זה מקובל. אבל עשיתי הרבה טעויות, אני באמת בדיעבד, כי ואת מוחקת? אפשר למחוק מה ש... אפשר, אבל לא יודעת מי ברך להתעסק עם זה, אבל כן קצת לקרוא, יש בלוג מאוד טוב של יונית צוק עם... מי שרוצה שמתעסק בפתיחת בלוגים, שם יש הרבה מאוד טיפים שיכולים לעזור.
אני חושבת שבעיקר צריך להחליט אם יש לך משהו שבוער לך להגיד. כאילו, לא, אל תפתחי בלוג סתם, כי אם שעמם לך ואין לך מה לעשות. יומן חיים, היום אכלתי לצהר. כן, זה א', לא יעניין את רוב האנשים סביר להניח, וב', לך לאורך זמן יהיה קשה להחזיק את זה, זה לא מעניין. אני צריכה משהו שבוער לך בבטן, שאת תרצי להמשיך לכתוב עליו, גם אחרי שנה ושנתיים, וכאילו, שתרצי להמשיך לכתוב ולהתעסק עם זה. אז זה בעיקר הטיפ. וטיפ למציאת עוקבים, להוספת עוקבים? איך? מאיפה מביאים אותם? היי, תדעו, אני פה... תשמעי, זה לא בבת אחת 10,000. זה כל הזמן גדל, זה במגמת גדילה מתמשכת? זה לא שהתחילו המונים? תראי, את יודעת, זה... הדרגה כזה, אני יש לי את הבלוג בערך שנתיים, ו10,000 אחרי שנתיים זה יפה, אבל כאילו... זה מאוד מאוד יפה, זה המון אנשים שרואים כל מה שאת כותבת, זאת חשיפה אדירה. נכון, אבל שוב, זה לא, אל תצפי שלפתוח בלוג ושתוך יומיים יהיה לך אלפי אנשים, כן? זה לאט לאט, וככל שאת כותבת יותר, וצוברת לעצמך קהל שעוקב אחרייך, אז אני יותר... את גם עושה סטיילינג למידות גדולות. כן, זה בעצם המקצוע שלי, בלוגרי. מי זה את חיה? לא מהבלוג, את אומרת. בדיוק. אוקיי, אז בואי תגידי לי, למה בכלל צריך סטיילינג? למה צריך סטיילינג באופן כללי? כי הרבה אנשים לא כל כך מרגישות שהן לא יודעות איך להתלבש. זאת אומרת, הן רואות משהו וזה נראה להן יפה, והן לא יודעות איך לתרגם את זה אליהם, למציאות שלהן, לגוף שלהן, לבגדים שזמינים להן, שהן אולי לא מה שהן רואות בעיתון וכולי. אז זה בעיקרון סטיילינג באופן כללי. הסטיילינג שאני מתמקדת בו, שזה למידות גדולות, ביניים וגדולות, אני מגדירה. מה זה, מאיזו מידה זה מתחיל בעצם מההגדרה הזאת? בעיקרון 42 פלוס, זה לא שאין לי לקוחות פחות מזה. רגע, מה אנחנו רואים פה? איזה יופי של סמלה. כן, זה גם מינוקס. גם מינוקס. זאת אולי 380 שקל במקרה, זאת אני זוכרת, כן. יפה. אז מה הטיפ שלך? למשל, מישהי שמגיעה לסטיילינג בפעם הראשונה, מה את בכלל, נגיד אני עכשיו באה, מיי, תסטיילי אותי. קודם כל, להבחן מבנה גוף, זה הדבר הכי בסיסי. ומבנה גוף, אגב, זה יכול להיות מישהי במידה 38 ומישהי במידה 48, שהם אותו מבנה גוף, והם ילבשו את אותן גזרות בסיסיות. לעומת מישהי, שתי נשים שהן במידה 38, אבל כל אחת מבנה גוף אחר, והן כל אחת תצטרך ללבוש גזרות שונות קצת. אז זה יותר עניין של מבנה גוף מאשר מידה. זה גם מה שאני מנסה להעביר ללקוחות שלי, שהן לא צריכות להרגיש לא בסדר בגלל שהן מידה מסוימת, אלא רק להכיר את המבנה שלהם ומה יותר נכון להם, ומה יותר מחמיא להם כביכול. אז כן, הרבה נשים יותר מלאות מרגישות לא נוח עם הגוף שלהם, ולכן אני חושבת שהעבודה שלי היא הרבה מעבר ללהלביש, יש בזה הרבה אספקט נפשי של מישהי ש... להגיד למישהי שמותר לה להיות צבעונית ולהרגיש נשית, והן הרבה מהן מרגישות שהן לא מגיע להן בגלל שהן שמנות או מלאות. שהן לא מספיק טובות בשביל זה, והעבודה שלי זה להראות להן שמותר להן, ושהן יפות ונשיות וסקסיות כמו שהן. איזה יופי, ואפשר באמת להיות שמחה בכל מידה ובכל גיל. יפה מאוד, מיי גרף, תודה רבה שהתארחת אצלנו באולפן, אנשים שחייבים להכיר, הם מאוד מעניין. תודה, תודה. תודה, היה לי כיף. גם לנו.